אוהד ונועה של אמצע שבוע. אוהד קם גמור מוקדם, הוא בקושי זוכר מה היה אתמול. הוא מתעורר, ישר נעמד מול המראה ומסתכל על השרירים שלו. הוא מבסוט, הוא מסתכל על הבטן שלו, הוא מבואס. הגיע הזמן להתחיל לשמור, הוא אומר לעצמו. הוא שוטף את הפנים, מסתכל על השרירים, שוטף את הכלים, שותה קפה ופותר שחור ופתור בעיתון. הוא מתלבש ובודק את עצמו במראה, הוא מחליף בגד ובודק את עצמו במראה, הוא מחליף בגד ובודק את עצמו במראה, הוא עוצר לרגע ובודק את השרירים שלו במראה, הוא מורח בושם על היד כמו אישה ולוקח את התיק שלו ויוצא לעבודה. נועה קמה אחריו, היא גמורה עוד מאתמול, היא נעמדת מול המראה ומורחת טיפרון שחור על העיניים וברונזר על הפנים. היא שותה כוס קפה ונוסעת לבורסה. ב-3 נועה מסיימת את העבודה והיא עוברת לעבוד על האתר שלה. ב-8 אוהד מסיים את העבודה שלו וסוף סוף יש לו זמן קצת לעצמו. כלומר, ללמד מישהו מתמטיקה. נועה הולכת להתאמן והם נפגשים בבית ב-9, הם מתקלחים ויושבים לבעוט במשחק כדורגל של מכבי / הפועל באר שבע / מכבי סכנין / נועה רמלה והולכים לישון. מחר יום עבודה נוסף. אוהד ונועה של סוף שבוע. אוהד קם, נועה קמה, אוהד בקושי מסתכל על השרירים, אין זמן. נועה מתארגנת מהר, הם לוקחים מונית והולכים לאכול ארוחת בוקר. הם שותים מיץ, קפה ו-4-19. הם לוקחים מונית לים, הם שותים 2 בירות, נועה משתזפת, אוהד נשרף, משם הם תופסים מונית לטפלה. בטפלה הם אוכלים ושותים, אוהד עוצר לרגע לבדוק את השרירים שלו וחוזר לשתות. משם הם לוקחים מונית לאירוע שחבר של אוהד מהלימודים. הם שותים 2 צ'סרים כדי לכבד וחוזרים הביתה. הם מתקלחים והולכים לישון לחצי שעה וקמים לארוחה אצל המשפחה של נועה. הם מרגישים שהם אכלו יותר מדי והם שוקלים לחזור הביתה לישון. במקום זה הם יוצאים למסיבת טבע, הם רוקדים עד הבוקר, חוזרים הביתה גמורים, מזמינים אוכל ורואים סרט קלאסי שנועה לא מכירה ונרדמים קצת. הם קמים בבעלה, לוקחים מונית והולכים לצילומים של סרט חתונה של חברים של אוהד מהלימודים. הם שותים 2 צ'ייסרים כדי להוריד את 5 בירות שהם שתו ולוקחים מונית כדי לקחת אוטו לראות את האחיינים של אוהד. בדרך חזרה הם עוברים אצל האחיינים של נועה וחוזרים הביתה. בבית הם אוכלים את השירות של האוכל שהם הזמינו ונפתח להם התיאבון. הם הולכים למסעדה חדשה שנפתחה, נועה אוכלת ספגטי ברוטב בלונז, אוהד אוכל חסה. הם שותים 2 בירות, לוקחים מונית וחוזרים הביתה. בבית נועה קולטת ששכחה את הארנק במסעדה, הם לוקחים מונית בחזרה למסעדה, שותים 2 צ'ייסרים כדי לכבד את המסעדה ולוקחים מונית הביתה. והם בואים ביחד במשחק כדורגל של מכבי / הפועל באר שבע / מכבי סכנין / נועה רמלה והולכים לישון. תחילת שבוע, אוהד קם גמור מוקדם, הוא בקושי זוכר מה היה אתמול. הוא מתעורר, ישר נעמד מול המראה ומסתכל על השרירים שלו, הוא מבסוט, הוא מסתכל על הבטן שלו, מבואס. הגיע הזמן להתחיל לשמור, הוא אומר לעצמו. הוא מתארגן, מתאפר ויוצא לעבודה. נועה קמה אחריו גמורה, היא נעמדת מול המראה, שמה ברונזר ומורחת טיפרון שחור העיניים, שותה קפה, הולכת לעבודה ומתעלפת.